טוב, הכותרת הגדולה כבר מראה את הבעיה שיש לי במחשב, ובשעת לילה מאוחרת שהכנתי את הדף, אפילו לא שמתי לב שלא תיקנתי, אז אין לי אות מם סופית במחשב, אלא אם כן אני לוחץ עליה עם, קופץ עליה עם הרגליים כזה, קופץ, עד שהמכה שזה עושה זה, גם שאר הסופיות בעייתיות, יש לי בעיה עם הסופיות, יש לי בעיית מנצפח, אז אנחנו ננחש. אז אור החיים הקדוש, מתות מסעי, יצאנו לדרך. פרשת מתות. אלה, יש לי גם בעיה עם ה'. אלה ראשי המתות. צריך לדעת, מה נשתנית מצווה זו שפירט בה הכתוב ראשי המתות? זאת אומרת, לכאורה, צריך להיות אל ראשי המתות, סליחה, לא צריך להיות, סתם התבלבלתי. כן, משה מדבר אל ראשי המתות. ובדרך כלל צריך משה מדבר אל בני ישראל. מה קרה שהוא מדבר אל ראשי המתות? מה מיוחד בפרשת נדרים שצריכה לעבור דרך הנשיאים, דרך ראשי המתות? עוד צריך לדעת, למה הוא צריך לומר המתות לבני ישראל? כן, דבר ראשי המתות, אני אקריא רגע מהחומה שתקטות המדויק. וידבר משה אל ראשי המתות לבני ישראל למור. אז אם אתה מדבר אל ראשי המתות, אל ראשי המתות, דבר לבני ישראל, לבני ישראל, אבל פה זה אל ראשי המתות לבני ישראל. מה זה? שלא היה לו לומר, אלא אל ראשי מתות בני ישראל. לכאורה מדובר בראשי המתות של בני ישראל, זאת העברית הנכונה. ונראה לומר, שנתכוון לדבר בסדר זה, שלא תאמר שלא באה מצווה אלא לראשי המתות ישראל לבד, לזה אמר אל ראשי המתות לבני ישראל. על פניו אומר האור החיים, שהיינו עלולים לחשוב, שזו מצווה שהיא רק לראשי המתות, רק לראשי השבטים, והיא לא רלוונטית לבני ישראל. למה היינו עלולים לחשוב ככה? מהטעם הפשוט, אגב, רבי יעקב ששו, אולי אפשר להגדיל קצת. למה היינו עלולים לחשוב ככה? מפני שצריך להבין עד כמה מרחיקת לכת דרמטית פרשיית נדרים. איש כי ידור נדר, לא יחל דברו, כל אשר יצא מפיו יעשה, בזה מה אמרנו? שאם אתה נדרת נדר, אז הדיבור שלך הוא דיבור של קודש, הוא הפך להיות קודש, הוא הפך להיות כמו מצווה מהתורה. ואם אתה פגעת בזה, חיללת את הקודש, לא יחל דברו. אם אני יכול לחלל את דברי, סימן שהדיבור שלי הוא קודש. עכשיו, אין דבר יותר מוזר מזה, הרי יש מצוות בתורה. הקדוש ברוך הוא אומר מה כן, מה לא. אין דבר יותר מוזר מזה שכל אדם בבני ישראל יוכל להוסיף על עצמו מצוות. לא, אני עכשיו מקבל על עצמי לעשות כל בוקר, כן, אני לא מקבל אגב, כן, אבל דוגמה, לעשות כל בוקר 100 שכיבות צמיחה. או, איזה קודש, עכשיו זה קודש. זה דבר ממש מוזר. היינו יכולים לחשוב שהזכות הזאת להרחיב היא כמו אותה זכות שהקדוש ברוך הוא נתן לחכמים בזה שחכמים יכולים לקבוע גדרות, גזירות, מצוות דרבנן. אז הוא פונה אל ראשי המתות, אל אנשי הרוח, אל המנהיגים, והוא אומר להם, תראו, אם אתם מזהים איזו זירה שצריכה טיפוח, שצריכה גדר וכו', תנדרו. אבל להגיד שכל אדם מישראל יכול, זה חידוש. באמת, אגב, אומר על זה הרב קוק, שזה יושב על אותה זירה, שבכל אדם בישראל יש את נקודת התלמיד חכם שבו. הנקודה שיכולה לזהות באמת רוחנית מה ראוי ומה נכון לו. והתורה היא צוותה באופן כללי, דבר שהוא נכון לכולנו, אבל באופן כללי, כולנו תרי"ג מצוות.
אבל כל אדם נתנה לו התורה את היכולת לזהות את השביל המיוחד שלו בזכות אותו תלמיד חכם שבקרבו. זה החידוש. אל תחשוב שזו זה אמון מיוחד לאנשים גדולים, זה אמון מיוחד לכל אדם, כי כולנו אנשים גדולים. זאת הפוזיציה. נמשיך. אכן התבאר הכתוב רגע, זה אכן שלמעלה. אכן התבאר הכתוב בהקדים מאמר זיכרונם לברכה שאמרו חכמנו ז"ל, שאמרו וזה לשונם, היתר נדרים פורחים באוויר עד כאן. ויש להעיר, למה עשה השם ממצווה זו סדר זה, מה שלא עשה כאן בכל התורה, שכל דבר ודבר כתוב יושר, וזו פורחת באוויר. חכמים אמרו שבפרשת נדרים יש שני עניינים. עניין אחד זה שאפשר לנדור נדר ואסור לחלל אותו, זה כתוב במפורש, כמו כל מצוות התורה. אבל היתר נדרים פורח באוויר. זאת אומרת, כל הפרשייה הזאת שמסכת נדרים מתעסקת איתה המון, של התרת נדרים, מתי אתה מתיר את הנדר מעיקרו, מתי אתה מפר אותו מעכשיו, מתי זה כל הדברים האלה, פתיחה לנדר, כל החבילה הזאת, כולה היא פורחת באוויר. זה הכל דברים שבעל פה שהם מסרו באמת לחכמים. והדבר הזה הוא דבר שהוא באמת לא נאמר לעם ישראל. אכן הטעם הוא, כי לא רצה השם שיהיה כתוב לעין כל אדם שהנדר והשבועה ישנה בהיתר, שבזה יזלזלו בנדרים ובשבועות. ולזה נתחכם השם ואלים הדבר ומסר היתר לגדולי ישראל, שהם ידעו ויבחינו חילוקי המשפטים שבהיתר. אבל בפני כל ההמון יהיו נעולי דלת לקיים כל נדר וכל שבוע, כי אמרו לא יחל, וגומר ככל יצא מפיו יעשה. כלומר, מה זה הציווי הזה לראשי המתות, לבני ישראל? יש בכל זאת חלוקה בין ראשי המתות לבין בני ישראל. לראשי המתות, לוחשים על האוזן, יש מפתח, אפשר לצאת, זה חדר בריחה, אפשר לצאת משם. נדרים זה לא 100%, שבועות זה לא 100%, אפשר, שבועות זה עוד יותר מורכב, כן, אבל אפשר לצאת משם, יש שער יציאה. אבל אתה לא אומר את זה לכל עם ישראל, כי אם אתה אומר את זה לכל עם ישראל, אז יהיה זילות מאוד גדולה של עולם הנדרים והשבועות. כי אם אכפת לי, אני אומר, מחר אני מתיר. זה הבדיחה הזאת על ההוא שהלך לגבי ואמר לו, תשמע, אני חייב לעלות מפטיר יונה. אז הוא אמר לו, מפטיר יונה זה פה מוכרים בכסף. הוא אמר לו, לא משנה, כמה צריך אני שם. התחיל המחירה בבית כנסת, הוא אמר 100, הוא אמר 1,000, זה אמר 10,000, 50,000, וזה, והוא הרים את היד, אמר מיליון. טוב, מיליון הגבאי העלה אותו לתורה, לעשות מפטיר יונה. ואז הוא בא לעשות לו משברך. הוא אמר לו, עזב, עזב משברך, תעשה לי התרת נדרים. אז זה הקלות הזאת. אם אנחנו יודעים שזה לא באמת, זה לא באמת, אפשר, אני זוכר שבתור ילד הייתה תקופה כזאת שנכנסה איזו מוסכמה, שאם אתה אומר משהו ואתה עושה עם האצבעות ככה, אתם רואים את מה שאני עושה, או שחשוך פה מדי, האמת שחשוך פה, אז אם אתה עושה ככה, אז זה לא אמיתי, אבל אתה ככה, אתה מסתיר מתחת לשולחן, ואז מותר להגיד מה שאתה רוצה. הנה, אלירן זוכר, נכון, אלירן? אני לא יודע אם אתה מעניין באמת, או שאתה עושה ככה מתחת לשולחן. אני לא יודע. אז אלירן ואני גדלנו באותה שכונה כנראה. בקיצור, אז לכן יש הפרדה. עם ישראל אומרים לו, סומכים עליך, יש בך תלמיד חכם שבקרבך, יש לך יכולת לזהות את השביל המיוחד שלך, שאתה מוסיף על תרי"ג מצוות, זה חתיכת אחריות עצומה, וזה קודש, ואל תחלל את זה, ולא מגלים לו שיש לו פתח מילות. וראשי המתות אומרים, תקשיבו,
ההבדל בין מצוות תורה לבין דבר שאדם מקבל על עצמו, שאדם בסופו של דבר הוא אדם, זה לא נצח, זה דבר שיש לו פתח מילות, והם מלמדים אותם את כל האתרת. אני ממשיך רגע באותו עניין, וזהו שיעור הכתוב, וידבר משה אל ראשי המטות, שהם גדולי ישראל, אליהם הוא מדבר המצווה בשלמות, אבל לבני ישראל למור זה הדבר. פירוש, כי לבני ישראל בכללות לא יאמר להם מהדיבור הנאמר לראשי המטות, אלא זה הדבר. לעם ישראל, זה למדנו הרבה פעמים, זה משהו שאפשר להצביע באצבע, כאדם שמורה באצבעו. זה לבן זה, הוא ראתה שפחה על הים. בעבור זה, שעה שמצא ומרור, מונחים לפניך. זה תמיד לראות בעיניים. אז אל ראשי המטות, הוא אמר הכל. לבני ישראל הוא אמר, זה הדבר. זה, אין אתרת נדרים, הכל טוטל. פירוש כי לבני ישראל בכללות לא אמר להם מהדיבור הנאמר לראשי המטות, אלא זה הדבר, ולא הפורח באוויר שנאמר בעל פה לראשי המטות, ובזה נתיישבו כל הדקדוקים. האמת שזה באמת יפהפה. ממשיכים, אני אשמח אבל לפני כן, מי שרוצה להוסיף, להעיר, לחדש, לחלוק, לא על האורחיים, עליי, מוזמנים. טוב, שתיקה סוערת, אז נמשיך. או ירצה, אז זה הדרך. אל ראשי המטות באה המצווה, רגע, דייגנו משהו, נכון? לדעתי כן, בסדר. או ירצה, אז זה הדרך, אל ראשי המטות באה המצווה ולבני ישראל למור. פירוש כי הנודר ונשבע מבני ישראל יבוא ויאמר לראשי המטות, והם יגידו למו, עת שישנו בבל יחל ועת שישנו באתרה, לפי הלכות שבאו במשפט זה. כלומר, אומר אורחיים, אפשרות נוספת, זה שלראשי המטות הוא מאמת הכללים, ולבני ישראל למור. לבני ישראל, הוא אומר, בני ישראל יגשו אל ראשי המטות למור, הם ישאלו אותם. זאת אומרת, פה הוא קבע את המנגנון של אתרת נדרים. מנגנון אתרת נדרים עובד בצורה כזאת, שצריך תלמידי חכמים שיוכלו לראות את התמונה ואליהם באים, פונים, שואלים וכו'. טוב, והוא אמרו לבני ישראל למור, אין למור אלא גילוי עריות. יש דרשה במסכת סנהדרין שמחברת את המילה למור לגילוי עריות. יש לה פסוק, מוכיחה, לא משנה עכשיו הפרטים, מה שחשוב פה זה המהות, פירוש. לחשש העריות, זה הדבר אשר ציווה השם כי דור נדר. דקדק לומר איש לרמוז לתגבורת ניגוד התאווה. כאומרם ז"ל בפסוק חי השם. כן, שכבי כאן עד הבוקר, כלומר בועז, כשרות שוכבת למרגלותיו, ומתגלה לפני הבנת את כל הסמטאו, שם פה את האור נשאר, כשרות שוכבת למרגלותיו, והיא מתגלה לפניו, אז כתוב שהוא אומר חי השם. מה חי השם? למה הוא נשבע? אומרים חז"ל, הוא נשבע למנוע את עצמו מלהתקרב אליה פיזית. היה שם איזו סיטואציה מאוד מאוד אינטימית, מאוד מאוד מאתגרת. בסדר, אמצע הלילה, לבד באסם, אי והוא. אז הוא נשבע. הוא נשבע למה? דקדק לומר, כאומרם זל בפסוק חי השם, שכבי, כן, פה עד הבוקר, שנשבע ליצרו. הוא נשבע, היא תמשיך להיות פה עד הבוקר, והוא לא נוגע. וכן אמרו בפסוק, נשבעתי ואקיימה לשמור משפטי צדקך, כי מצווה להישבע ליצרו. טוב, אני אגיד לכם על זה משהו.
שהאירה את עיניי, את עינינו, קלתנו, השעה של אחד הילדים, שהיא אמרה דבר ממש יפה. בשבוע האחרון היה כנס בניין שלם, ואחד השיעורים שהייתי אמור להעביר, זה שיעור על ההתמודדות עם כל הזירה הזאת של המסכים, ההשפעה של המסכים על הבית, על הזוגיות, על ההורות, כל המערכת הזאת. עכשיו, זה לא שיש לי איזה משנה סדורה, שולחן שבת, ישבנו, שאלתי את הילדים, תנת, מה, איך, מה. אז שחר קוראים לה, היא אמרה דבר ממש יפה, היא אמרה, בענייני טלפון היד, האדם צריך להתייחס אל עצמו כאילו ילד קטן. מה האדם צריך להגיד, הרבה פעמים אנחנו מומלץ לנו, אנחנו אנשים גדולים, אז איך זה עובד? לילדים, אנחנו אומרים, תקשיב, אתה במחשב לא יותר משעה ביום. או אתה בחדר, אתה לא הולך לישון עם הפלאפון, אתה מתאים את הפלאפון מחוץ לחדר, או כל מיני כאלה. למה? כי הם צריכים גבולות, כי הם ילדים, ואנחנו המבוגרים, אנחנו נותנים את הגבולות. אז היא אמרה, אני אומרת לעצמי, בענייני מסכים, אני ילדה, ואני גם האמא. אני האמא של הילדה שבתוכי. ואז האמא של הילדה מגדירה לילדה את הגבולות. ובעיניי זו הגדרה מדהימה. שהמשמעות הרחבה שלה מופיעה פה. אומר כאן האור החיים, בענייני תאווה מצווה להישבע. מה הכוונה? אדם בתחומים מסוימים הוא ילד קטן. בתחומים מסוימים יש פה משהו שהוא עוצמתי וגדול עליו. כיוון שיש לו את העוצמה הזאת שגדולה עליו. המודעות, אני ילד, וכשההתמודדות באה אליי, או אני באה אליי, לא משנה מה, אז אני הרבה פעמים לא יכול באמת לקחת החלטות נכונות. ולכן אני מנהל את עצמי בצורה הרבה יותר חזקה בהקשר הזה. אני נשבע. כשאני יודע שאני נשבע לעשות משהו, זה גורם לי שאני הרבה יותר מחויב לדבר הזה. למרות שלכאורה זה שטות. בגלל שעריות, אנחנו מושבעים כבר מהתורה, ממעמד הר סיני, נכון? כתוב שמי שנשבע לבטל את המצווה, זה שבועה בטלה, למה? כי כולנו מושבעים ועומדים מהר סיני לקיים את המצוות. אז לכאורה גם האדם הזה, הוא מושבע ועומד מהר סיני, לא ליפול בעריות. אבל הוא מכיר את עצמו, והוא יודע, הוא ילד, זה קשה וזה מסובך, ואז הוא מאגן את זה עם שבועה משלו. שיטה טובה לעשות הרבה דברים בחיים, אם אתה באמת נזהר מאוד בשבועה כמובן. אחרי שהיא אמרה את זה, אז קפץ לי, יש את המדרש של משה רבנו בהר סיני. משה רבנו אחרי שעם ישראל חוטא בעגל, הוא הולך לקדוש ברוך הוא והוא אומר לו, בשביל כסף וזהב שהרבית עליהם, חטאו ועשו את העגל. מה אתה רוצה מהם? הם לא אשמים. הם לא אשמים. אתה עם של עבדים. לא, לאף אחד לא היה חשבון בנק, לאף אחד לא ניהל חשבון בחיים שלו. פתאום כל אחד משלל הים ומה שהם שאלו ממצרים, פתאום כל אחד הוא מולטי מיליונר. מי יכול לעמוד בגל הזה של העושר והעוצמה? לא פלא של האלוהים שלהם הם קראו זהב, העגל הזהב, זה לא פלא. אלוהי כסף ואלוהי זהב לא תעשו לכם, זה לא פלא, בגלל שזה ירבב אותם לגמרי, הם לא אשמים. ואז הגמרא אומרת, משל למה הדבר דומה? לילד שהושיבו אביו על קובה, על פתח קובה של זונות, מחילה, כלומר הוא שם אותו במקום של פיתוי מאוד מאוד גדול, ותלה לו כשל זהובים על צווארו, והוא גם נתן לו את כל האמצעים הכלכליים שיוכל לעבור את כל העבירות שמוצאים שם, מה יעשה הבן ולא יחטא? מה אתה רוצה ממנו? הוא לא יכול לעמוד בזה. ואז חשבתי לעצמי, רגע, הילד הזה מהמשל, בן כמה הוא בנמשל? בנמשל זה כל עם ישראל. זה כמו במשחקי קופסה, מ-3 עד 99, נכון? אז זה אפילו עד 120.
זה ילד בכל גיל. וילד בכל גיל צריך לדעת שיש זירות שגדולות עליו, והוא צריך ליצור עוגנים מול הזירות האלה. ילד בכל גיל צריך לסנן את הטלפון שלו, ילד בכל גיל צריך כל מיני דברים. וזה מה שאומרים פה אור חיים. אתה מייצר עוגן של שבועה במקומות שאתה ילד. וזה יפהפה בעיניי. אוקיי, שיטה טובה לדיאטה אגב. אוקיי, אז מה אומרים? חדשו לנו רבותינו. מישהו כתב בצ'אט. אז נסתכל בצ'אט, רגע. אז מה הסיבה, שלום אלעד, אז מה הסיבה שהדבר, התרת נדרים גלוי לכולם ולא רק לראשי המתות כבר אלפי שנים, לכאורה כל המהות מפוספסת. נכון? השאלה הזאת היא יותר טובה ממה שאני יודע לענות. מה אתם אומרים? למישהו יש מחשבה? כלומר, על פניו, מה שהייתי אומר, זה שגם היום עדיין, שנים אחרי, אתה רואה עדיין שהציבור הרחב לא בקיא בהלכות נדרים לגמרי, ותמיד שואלים חכמים. זאת אומרת, הפער הזה בין הציבור לבין תלמידי חכמים עדיין קיים, וגם כאלה שעומדים דף יומי בנדרים, לא שולטים בכל רזי הלכה. ועדיין השאלה שלך היא יותר טובה מהתשובה שלי. למי שיש רעיון, מחשבה? אני יכול לעזור, אבל השאלה, לא אני רציתי גם לחזק את השאלה. איך שחייכת, חשדתי שאתה לא תהיה בצד שלי. מצטער, אבל זה באמת דבר ממש לא מובן, כאילו, נגיד, קודם כל זה לא יעזור, כלומר, בסופו של דבר, אחרי שני אנשים שיסירו להם את הנדר, אנשים ידעו שיש אופציה כזאת, אז להסתיר את זה, זה לא באמת יעבוד אף פעם, זה דבר אחד, ודבר שני, זה כאילו, אתה יודע, אפשר, תמיד יש איזו טענה כזאת לדתיים, מה אתם צריכים את הרבנים, לכו תלמדו את התורה לבד, אתם לא צריכים רבנים שיתווכו, ופה כאילו הוא מחזק את הטענה הזאת, הוא אומר, יש דברים שרק הרבנים יודעים, כאילו יש תורה שאתה לא חשוף אליה בכלל, הלכתית, לא רעיונית, כאילו, אני אומר, אם יש משהו שהוא תורת קבלה, דברים נסתרים, עיון עמוק, בסדר, אבל פה כאילו זה הלכה פשוטה, תוך העניין יהודי אינדור נדר, והסתובב כל החיים עם הנדר הזה, כי אף אחד לא סיפר לו שיש אופציה להתיר את זה, וכאילו, ואולי זה מקרה שאפשר להתיר אותו. אז זה מאוד מוזר שזה, כאילו, טוען שיש מימד שיהודי מול תורה לא יכול, כאילו, לדעת ההלכה ברמה הבסיסית. האמת שדווקא השאלה שלך היא עוזרת לתשובה. זאת אומרת, אני חושב... חכה רגע, תשמח בסוף, בוא נראה מה, אם זה יתקבל על דעתך, שנייה, סליחה. אני אסביר מה אני מתכוון. זה ברור הרי שהתורה לא חשבה שזה יהיה סוד שאף אחד לא ידע ממנו. זה ברור שצריך את... איך הראשון והשני ידעו? ברור שיהיה את הדבר הזה, אלא מה יהיה פער בין המנגנון הזה למנגנון הזה. מנגנון השבועה כתוב, גלוי, ואותו לימדו את עם ישראל מאלף ועד תף. מנגנון ההתרת נדרים הוא פורח באוויר. הם יודעים, עם ישראל רק יודע דבר אחד. נתקלת, אתה צריך להתייעץ. מה עושים, איך זה עובד, איך עובד התרת נדרים, איך עובד זה, מה, אתה לא יודע. פה יש נקודות שתצטרך ללכת לשאול. ואז המקום הזה אנחנו יכולים להבין אותו, שהוא באמת יוצר את הפער בין שני החלטים. נדמה לי שזה הנקודה, שהרי לחזק את שאלתך. הרי חזל באים בתלונה מאוד קשוחה כלפי יפתח. למה לא עשית התרת נדרים? היה את פנחס, היית צריך לשאול אותו. האם הוא עם הארץ שלא אמור לדעת שיש התרת נדרים, אז מה התלונה? אז התלונה צריכה להיות רק כלפי פנחס, למה לא הלכת ליפתח? אלא הייתה מסורת בקרב כל העם, שאם נתקלת, תתייעץ. אל תפתור בעצמך. עכשיו, לשאלתך, לכאורה זה מחזק את האמירה שאומרים, שמה, כולם יכולים לפתור, וכולם יכולים ללמוד את כל התורה, למה זה רק מסור לחכמים? אני חושב שבאמת התורה לא מסכימה עם השאלה הזאת. התורה אומרת מצד אחד, תורה מונחת בקרן זווית, כל הרוצה ליטול יבוא ויטול. כלומר, זה לא עניין של איחוס, זה לא עניין של פרוטקציות, זה כולם יכולים. מצד שני, התורה אומרת שיש
מדרגה של הציבור הרחב, יש מדרגה של תלמידי חכמים, וגם הם מדרגות שונות בתלמידי חכמים. והמשמעות של הדבר הזה, זה שנכון, אין רב גוגל. זה לא שאני יכול דרך הגוגל לענות לעצמי לשאלות, ולא, כי התורה רצתה שימוש תלמידי חכמים, שיהיו תלמידי חכמים, שיכניסו את כל מהותם בתוך לימוד תורה, ואיתם נתייעץ, והם יוכלו באמת לשקול את השיקול. כן? כולם יכולים ללמוד תורה, לא כולם יכולים לפסוק את כל ההלכות. יש פער בין הדברים, אני חושבת. אוקיי, אז בעצם התשובה זה של עצם הידיעה על זה שקיימת אופציה של ביטול נדרים הייתה כן ידועה לכולם, אבל פרטי הדבר לא. פרטי הדבר, וזה בכוונה גם לא היה כתוב במפורש. כי החוויה, אני יושב בבית כנסת ושומע עכשיו בפרשת שבוע את סוגיית נדרים. התורה דואגת להגיד לי, נדרת זה קודש, אל תחלל. את זה אני שומע בקריאת התורה. את זה שיש התרת נדרים, זה מדברים אחרי הבית כנסת בקידוש. זה אומרים שם, תשמעו, צריך לדעת גם, זה לא סוף פסוק. בסדר? אבל כאילו, יש פער בחוויה הנפשית בין המחויבות להיתר. אחרת ההיתר הוא הזה, הוא האצבעות של אלירן מקודם. יש לי איזה, במקביל רציתי גם קודם בשאלה, אבל כבר תוך כדי זה אני עונה, שכאילו, הייתי חושב שיש עוד עניינים שיכולים להתנהל בצורה כזאת, נגיד נישואים, מחויבות זה דבר מאוד זה, וגירושים יגידו את זה כאופציה של נסתרת כזאת לראשי המתות באותו אופן או משהו כזה. אז ניסיתי להבין כאילו... לא, בתורה לא כתוב את המצווה להתחתן, כן כתוב את המצווה איך להתגרש. אוקיי, נכון. כתוב גם איך להתחתן, כתוב כי ייקח איש אישה, משם אנחנו לומדים גם איך, אבל בסדר, את צודקת שיש מצווה להתגרש. ייקח איש אישה להוציא מדעת המודרנים היום. בכל אופן, תהיתי כאילו למה שם זה לא ככה, וחשבתי אולי יכול להיות שהבדל זה בהיקף של, בסקייל של הפעולות, שנדור נדר אמור להיות משהו יחסית נדיר, אז אפשר יותר פרקטי להגיד שפה אתה חייב ללכת רק לחכם, אבל גירושים זה משהו שכאילו... טוב, פעם זה היה יותר נדיר, היום זה יותר נפוץ, אבל כאילו זה איכשהו יותר המוני. קיצור, ההשוואה בין הדברים האלה זה גם משהו מעניין, חשבתי. אולי הרב יורי ירצה לחדד הבדלים, למה זה כן נכתב ככה וזה לא. אני חושב שכל התוקף של האהבה והזוגיות בא מהגירושין. זאת אומרת, אם החוויה הייתה כמו בהתרת נדרים, שהדיבור שלך זה קודש, ובסוד מגלים לך יש איזה דרך מילות, אם זה היה אותו דבר בנישואים, הייתה חוויה של נישואים קתולים. ונישואים קתולים זה ערש האהבה, כי זה אומר שאני כלוא בתוך מערכת. ואם אני כלוא, אני לא באמת שם מרצון, ואני באיזשהו מקום, זה נהיה מערכת קטלנית. ולכן אני חושב שדווקא הידיעה הברורה, יש דרך מילות מאפשרת בריאות נפשית בקשר, בחירה בקשר, רצון בקשר. לכן אני חושב שזה צריך להיות ברור. וההפך בנדרים, כי אם אני אדע בצורה הכי ברורה שאפשר להתיר, אז אני לא מתייחס ברצינות לקבלה שלקחתי על עצמי. זה יושב הפוך. אולי כמו שאמרנו אני אמא של הילדה שבתוכי, אז אני הראש מטות של בני ישראל שבתוכי. זה סותר את מה שאמרנו, אבל... זה סותר, אבל זה יפה. אוקיי, אז איתן... זה נאמר כמעט במפורש, כי אמר שאמר, הרב אמר שכל אחד יש חכם בפנים ש... נכון, הרב קוק אמר. כן. אלירן בינתיים כתב שם גם בצ'אט, אולי התשובה היא שאין חבוש מתיר עצמו בבית האסורים גם ככה, זה מסור לאנשים גדולים להתיר, זאת אומרת, גם פה זה איזו הבנה, אני צריך לצאת מעצמי בשביל להיחלץ מהמקום הזה, זה נכון לגמרי. אוקיי, אנחנו ממשיכים עד כאן פרשת מתות, כלומר, אורחיים, המעט שהבאתי על פרשת מתות, אולי אני אגיד רק במילה עוד מה שלא הבאתי, אני אגיד לכם את רוח הדברים. לא הבאתי, כי היינו צריכים ללמוד עד מוצא, שאם הייתי מביא את זה, אבל אור החיים הקדוש
מנתח את כל הפרשה של בני גד ובני ראובן, ויש לו שיטה שלמה שמראה איך מראש הם היו צדיקים לגמרי ובסדר לגמרי. אנחנו רגילים מהמבט של רש"י, ובוודאי מהמבט של משה רבנו, אנחנו רגילים לראות אותם ברע. אז האנשים, כמו שרש"י אומר, הם מקדימים את גדרות הצאן למקום לטפנו, קודם העסקים, אחרי זה המשפחה, הם עושים את הפעולה הזאת, כן, היי, שלום, שלום. אז הם עושים את הפער בין שני ה... כאילו, הם עושים פה את הסדרי העדיפויות הלא נכונות, קריירה לפני משפחה, הם גם באמת לוטשים עיניים מהמקום שמרוחק מירושלים, מרוחק ממרכז הארץ, מקום שקדושתו לא שלמה, ועוד ועוד. התרגלנו לראות אותם בצורה מאוד ביקורתית, ובאמת משה רבנו חושד בהם שזה חטא מרגלים שניים, ואז הוא מבין, זה מרגיש בדרך כלל שדיברה תורה כנגד יצר הרע. כלומר, הוא אומר, אני מבין, לשכנע אתכם להיות פה בארץ אני כבר לא יכול, אז לפחות תצאו לקרבי, תהיו חלוצים ואז תקבלו, אבל זה תמיד עם צקצוק כזה, עם איזו תחושה לא נוחה ולא נעימה, שהיא חוזרת אגב בספר יהושע שוב. אבל האור החיים רואה את זה לגמרי אחרת, והוא ממש מנתח בניתוח מדוקדק לפרטי פרטים, גם מהותית וגם הלכתית, איך מרגע הראשון, בכל פנייה שלהם, בכל תג ותג, מוכח כמה הם היו צדיקים ואוהבי הארץ, והייתה שם איזו סיטואציה באמת של אין ברירה, והם מסבירים שם בדיוק מה ההבדל בינם ובין השבטים האחרים, ועוד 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 ועוד, אבל לא הבאתי את זה כי זה באמת ארוך, אז זה העיקרון, מי שרוצה יכול לראות את זה שם. אוקיי, פרשת מסעי. רק דיברנו על הבתים לטף, ובאו ארבעה ילדים בבת אחת לזום. באו ארבעה ילדים בבת אחת נקטע לך בסוף. באו ארבעה ילדים לזום בבת אחת. שלום לכל הילדים, שלום לכל הילדים. זה פשוט בגלל שאמרתי שכולנו ילדים, שבכל אחד מאיתנו מסתתר ילד, אז זה הגילוי של הילדים שבתוכנו. אוקיי. אפשר שאלה? ברור, ברור. על רגל אחת באמת, כמו שאמרת על הסיפור של השבטים שרצו לנחול, לכאורה בעצם משה טעה בחשד שלו. הוא החליט משהו, היה לו איזו הנחת מוצא שהם רוצים לעשות משהו, וזה לא קורה בהמשך, לא רואים את זה לא ביהושע ולא קדימה, להפך, עוד העם כאילו מאמץ את החשש של משה, ובא אליהם איך שהם שמים שם את האבנים ביהושע, וכועס עליהם, וכמעט מתחילה מלחמה. אז בעצם אפשר לומר שבעצם משה כאילו חשש ממשהו שהוא לא היה בסוף. אז לפי האור החיים אתה צודק, שמשה חשש ממשהו שלא היה לו מקום, אבל לפי רש"י ולכאורה על פי הגמרא, הצורה היותר מרכזית בחז"ל, באמת היה שם משהו מורכב, משה ניסה ליישר אותו, הם מעדיפים את האינטרס הכלכלי על האינטרס המשפחתי, את האינטרס הכלכלי על הקרבה למרכז הארץ והזה, והוא אומר להם, אוקיי, תקשיבו, אני לא אתאמת, כאילו אני לא יכול לשנות אתכם לגמרי, אבל לפחות בוא נקבע עקרונות שיאפשרו לכם להיות מחוברים. ואז בעצם הוא מיישר אותם חינוכית. הם לא חשבו להיות חלוצים לפי מה שרש"י מבין, או לפי מה שהגמרא מבינה. הם באמת לא חשבו על זה, הם באמת רצו להישאר שם. משה אומר, תקשיבו, אם אתם רוצים להישאר שם, לפחות תלמדו ערבות, תתגייסו לקרבי. אבל החשש נשאר באוויר, לכן אתה אומר, מה שמופיע שם, שהם באים אליהם ורוצים להרוג, להילחם בהם, ואז מתברר, לא, מה פתאום, אנחנו ממש לא עזבנו את השם וכו'. החשש נמצא כי הבסיס מלכתחילה היה מורכב. בסדר? ההיבט הזה. אגב, חז"ל אומרים, בגלעד שכיחי רוצחים. כלומר, באמת היו השלכות מוסריות לא טובות למרחק הזה, לשהייה שם. זה לא רק איזה חשש באוויר לפי השיטה הזאת. תודה. אוקיי, תודה רבה ירון, תודה רבה. מסעי. אלה מסעי. רבותינו ז"ל אמרו, כל מקום שנאמר אלה פסל הקודמים.
ובמה שלפנינו לא ראינו שקדמו במאמר מסעות זולתם לומר שנתכוון הכתוב לפוסלם. אומר הרוחיים, יש בעיה. בדרך כלל שכתוב אלה, אנחנו אומרים אלה ולא האחרים. כשכתוב ואלה, אוסיף על הראשונות. כלומר, ואלה זה הכל ביחד, אלה זה רק אלה. אז אם זה רק אלה, אז את מה זה בא לשלול? הרי לכאורה לא היו מסעות קודמים. מזכרים פה כל המסעות. ובמה שלפנינו לא ראינו שקדמו במאמר מסעות, זולתם לומר שנתכוון הכתוב לפוסלן. והיה נראה כי נתכוון לפסול כל מסעות זולתם שישנם בעולם, אגם שלא הוזכרו. כלומר, לכאורה היה אפשר לומר, אלה המסעות, רק מסעות עם ישראל במדבר, ראויים לשם מסע, רק הם בעלי משמעות, רק הם בעלי ערך, כל שאר הדברים, קולומבוס, עניינים, זה הכל כלום, לעומת המסעות האלה. אבל זה מפריע לאור החיים, למה? אלא שרואני שלא היו המסעות לשבח, ולוואי שלא היו באים לעולם, כי רובם היו לאיסורים של אבון המרגלים. כלומר, יש פה דבר מוזר, כי חלק נכבד מהמסעות הללו הם מסעות של אין ברירה, של בעקבות חטא המרגלים, היה אפשר לחסוך אותם. אז אי אפשר להתפעל מהם, להגיד, וואו, זה מסעות. לא, זה לא מסעות, זה אכלנו. גם הקודמים היו דרך רחוקה לבל יתנו ראש וישובו, דכתיב ולא נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים. הלמדת שלא היו לרצון ולסדר הנכון למועדי רגל. כלומר, הוא אומר, טוב, אז תגיד שהכוונה אלה המסעות למסעות שלפני חטא העגל, אומר האור החיים, אבל גם הם לא לכתחילה. כי כתוב לו, נחם אלוקים דרך ארץ פלישתים כי קרוב הוא, ואז הוא מעביר אותם כל כך הרבה במדבר. מה זה אומר? זה אומר שאם עם ישראל היה גיבור, ולא מפחד ממלחמות, ולא זה, אז היה אפשר לחסוך את כל המסעות. אז אתה לא יכול לעשות אידיאל ממסעות של בדיעבד. גם אמרו רבותינו ז"ל וזה לשונם, וכל נתיבותיה שלום. ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן התורה לישראל כשיצאו ממצרים, והיו חולקים אלו עם אלו, מה כתיב, וישו מסוכות ולחנו ביתם, היו נוסעים במריבה וחונים במריבה, עד כאן. ולפירוש הם במסעות אלו דבר יקר הערך לפסול כל זולתם. האור החיים רק מחמיר את שאלתו ואומר, חז"ל אומרים, תדמיין את האווירה, אל תדמיין מסעות של אווירה אידילית כזאת, כן, כולם כזה בהיי ובחברות וסחבקייה, ומי רוצה להקים אוהל? אני, כולם מקימים ביחד, כולם חברים, כולם זה, לא, הייתה בס הרצינית שם. היו חונים במריבה, נוסעים במריבה, כל מקום שחונים, למה פה, למה כאן, למה שם, יוצאים, למה נוסעים, עד שחנינו, עד שזה, תסכול אחד גדול. כמו היום, לא השתנקנו. לא שמענו את זה, לא שמענו. אז האור החיים אומר, האור החיים אומר, לכאורה לעשות את זה למסעות האידיליים, זה המסעות, זה נראה נורא מוזר. האמת שאני אחזור עוד רגע, לא השתנה כלום, דווקא לאור תשובתו של האור החיים, עוד רגע. בואו נמשיך שנייה, ברשותכם, אם אפשר לרדת בדף. ואפשר. כי לפי שיש במסעות האלה האמורים בפרשה, שתי הדרגות. אחת עם המסעות שיהיו בשנה ראשונה קודם גזירת מרגלים, שתיים המסעות שעשו בשביל גזירת המרגלים שלא היה בדעת השם מסעות זולת מה שעשו בשתי השנים, ומסעות אלו גרועים הם ערך של האחריהם, וכנגדם נתכוון השם במאמר אלה לפוסלם. וזה שיעור הכתוב, אלה מסעי פירושה אמורים בסמוכם המסעות הראויים והצריכים, וכל זולתם פסולים הם, שלא היו אלה איסורים לעניין במדבר בתוכחות של אבון המרגלים. אז האור החיים מתחיל לכאורה מהאין ברירה הפשוט,
והוא אומר, אלה פירושו של דבר, המסעות שאני אזכיר עכשיו בהתחלה, המסעות ממצרים לכיוון ארץ ישראל, אלה המסעות. והמסעות שעוד מעט אני אזכיר בעקבות חטא העגל וכל ההתבחבשות וזה, זה סתם תסכול, זה לא טוב, זה לא נחשב, היה אפשר בלי זה. זה בניגוד גמור, גמור, גמור לשיטת הנציב מוולוז'ין, אבל אני אזכיר אותה עוד מעט בעקבות דברי אור אחד. עוד נראה, בהעיר על למה בחרה כתוב למנות המסעות ולא החניות, ומה גם לדברי המזל שאמרו משל, למלך כאן ישנו, כאן, כאן, שזה יהיה יותר בזיכרון החניות, לא במסעות. גם לפי מדרש אחר שאמר, שהזכיר המסעות לקבוע להם שכר לעתיד לבוא, דכתיב יססו מדבר וציאה, לפי זה היה ראוי למנות החניות. אומר האור החיים, יש לי עוד שאלה בדרך לתשובה הבאה. יש לי עוד שאלה. למה כתוב אלה מסעי? כאילו מה שחשוב זה הנסיעות. הרי חז"ל אומרים שלמה מזכירים את כל זה? משל למלך שהלך עם הבן שלו דרך ארוכה, ואז הוא אמר לו, או, כאן ישנו, כאן ישנו, זוכר? היינו פה מחנה לילה, פה עשינו קומזיץ, פה היה ככה, פה היה ככה, זוכר, זוכר? אז בעצם הבאתי את המילה קומזיץ, השם ישמור. אז אומר פה אורחם, לפי זה בוא תדבר על המסעות, לא על החניות. אכן התבאר, הנה התשובה החדשה שלי. אכן התבאר על פי דברי אנשי אמת, שאמרו, אנשי אמת זה הזוהר הקדוש, בסדר? שאמרו, שהליכת ישראל במדבר הייתה לברר ניצוצי הקדושה. ואמר הכתוב עצמו, שלוש נקודות האלה זה עמוד וחצי באור החיים. ואמר הכתוב עצמו, תם עילוי מסעות אלה לפי שהם של בני ישראל, אשר יצאו מארץ מצרים, ונצרפו בקור הברזל, שהיא ארץ מצרים כאמור, ובזה היו נשמותם ראויים לברר ניצוצי הקדושה בכל המקום אשר יבואו שמה, ועוד לצבעותם שישלמו את הצבא אשר תשרה עליו השכינה שהוא מספר 60 ריבו, ופחות מזה, פחות ממספר זה, אינו בגדר השלמות. אני אמשיך עוד קצת, וכנצא שאמרו זל, כי סיבה זו לא נתן השם התורה לראשונים, שלא היה בהם שלמות הצבא שתשרה להם שכינה הנקראת צבאות, גם רמז בתיבת לצבעותם השראת שכינה עמהם. אבל לפניך זיכרון עם קדוש וזיכרון מספר השלם והשראת השכינה וכנגד מחברת כללות מספר השלם אמר ביד משה ואהרון, משה הוא מחברת מספר השלם ואהרון הוא שושבין השכינה המקריב ומייחד אליה כל הענפים כידוע בסוד הקורבן. טוב, עברנו, כאילו מה עשה לנו אור החיים? הוא אמר בפשט המסעות זה קטסטרופה, החניות במריבה, המסעות במריבה, הכל, והכל בגלל חטא העגל, והכל מיותר, והכל חסר טעם, אז בפשט אין לי מה להגיד לך. אבל אתה רואה שהתורה בוחרת להגיד את זה ולציין את זה. ולכן אומר האור החיים, כנראה שיש פה סוד. והסוד הוא שייך לזה שאני אגיד רגע את הנציב ואז יהיה לי קל להגיד את זה. הנציב אומר, בתחילת הפרשת מסעי, אני אקריא את זה רגע מהחומש, אלה מסעי בני ישראל אשר יצאו מארץ מצרים, ויכתוב משה את מוצאיהם למסעיהם, ואלה מסעיהם למוצאיהם. יש פה כאילו איזו עריכות מאוד מוזרה. אלה המסעות שיצאו מארץ מצרים, ויכתוב את מוצאיהם למסעיהם, אלה מסעיהם למוצאיהם. מה זה? אומר הנציב, היו שלושה שלבים. שלב ראשון, יצאנו ממצרים לארץ ישראל, זה נפלא. שלב שני, נתקענו במדבר בגלל חטא העגל, אז אנחנו מתחילים להסתובב מוצאים למסעים, אנחנו יוצאים סתם בשביל לנסוע, סתם לכאורה מיותר, ואחר כך אנחנו שוב יוצאים לכיוון ארץ ישראל.
אומר הנציב מוולוז'ין, למה משה רבנו מחלק את זה לשלוש החלוקות האלה? כדי לומר לך, אל תתבלבל. אתה תספור רק את המסעות האפקטיביים לכיוון ארץ ישראל, ואני אספור את כל המסעות, כדי שתדע שכל המקומות בחייך הלאומיים והאישיים, שנראים לך כבזבוז זמן, כמסע מיותר, כי את זה יכולתי לחסוך, וזה סתם מיותר, וזה סתם תקוע, וזה סתם, זה כולם, כולם, כולם מוזכרים כחלק מסיפור גדול. המסעות הם 48 מסעות, 42 מסעות, כנגד שם במנבט אותיות של הקדוש ברוך הוא, ואומר הזוהר הקדוש, עכשיו חזרתי לאור החיים, אומר הזוהר הקדוש, עם ישראל הולך פה במדבר. המדבר מבחינה רוחנית הוא מקום מסובך, עזאזל שר המדבר, זה השעיר לעזאזל, יש כוחות טומאה, יש בעיות שהם השורש והמקור לכל הבעיות הרוחניות בעולם. עם ישראל מתעכב במדבר, לכאורה בגלל שהוא חטא במרגלים. אבל מסתבר למפרע שבזכות החטא הזה, הוא עושה מסעות, מסעות שכולם באים לתקן, לתקן את הבעיה הזאת ולתקן את הבעיה הזאת, לתקן את זה, לתקן את זה, כל מסע מתקן איזה משהו. והכל נאסף, ולמה דווקא הם? כי הם לצבעותם, כי כשעם ישראל 60 ריבו, אני מזכיר, 60 ריבו, ויש שם קוטרים, ויש שם ערב רע, ויש מתלוננים, מתלוננים, וחוטי האנגל, וחוטי המרגלים, וחוטי הבשר, וחוטי הכולם. לא משנה. ברגע שהם חבילת 60 ריבו, הם מסוגלים לתקן תיקונים יותר גדולים ממה שתקנו האבות. זה מה שכתוב, למה לא ניתנה להם תורה עוד קודם? כי הם עוד לא הגיעו ליציבותם, ל-60 ריבו הזה. עוד לא מסוגלים לתקן את העולם. מבחינה איכותית, מהאבות לא יותר גדולים, יותר גדולים. אבל זה לא, יש משהו בעם ישראל, דווקא בחיבור הזה של ה-60 ריבו שהוא שם. עכשיו אני חוזר טילינגר למה שאמרת קודם, שלא השתנה שום דבר. שום דבר לא השתנה במובן הזה, שמצד אחד על פני השטח מתלוננים במחלוקות ובעיה. מצד שני צריך לדעת, שעם ישראל יש לו כוח פלאי באופן סודי עצום לתיקון עולם. היום, עם המחלוקות, עם המריבות, עם הכל, עם כל הדבר הזה, יש בנו איזה כוח מתקן מאוד גדול, בכל העיכובים, בכל המסעות, בכל דבר שקורה, הכל הוא שייך לדבר הזה. אני אומר, גם צריך לדעת את זה באישי. גם באישי, כל אדם יכול לחשוב על דברים שהוא הפסיד בחיים, או דברים שהוא נאלץ לעבור בחיים, בעקבות כישלונות, בעקבות טעויות, בעקבות דברים שהם לא... ולכאורה המבט אומר, הייתי יכול לחסוך את כל הדבר הזה. אבל המבט של האור החיים, של הזוהר הקדוש, של מסעי, זה יכול להיות שהיית יכול לחסוך. אבל בדיעבד, היית צריך לעבור דווקא שם, דווקא במקומות האלה, ומי יודע מה הרווחת מתוך הסיבוך הזה. אמיר, לא הבנתי את הבדיחה, עוד פעם. לימוד גדול למדו מפרשה זו, מפקדים, הבנתי, כאילו כל הקאדרים בטירונות, כל הזה, הבנתי. כל המסעות בטירונות. כן. זה קחו לנו הרבה ניצוצות בדרך. כן, לגמרי, יפה. כן. לכן כל הזמן החיילים, כשמקדרים אותם, הם אומרים לעזאזל, כי עזאזל שר המדבר, הם מוציאים ממנו את הניצוצות, זה גם הטירונים לקחו דבר גדול מהזוהר הקדוש. אני לקחתי את המשפט של טילי לא לרמה הלאומית, לרמה המשפחתית. כלומר, תסבירי? הקוטריות של ילדים. אוקיי. מנצלת לזה שבשיעור הזה את בלי הילד הקטן על הידיים, אז את יכולה לדבר עליו עכשיו. הבנתי, הוא ישן. זה לא הקוטר והוא ממש לא ישן, פשוט יש לו אחים גדולים. אוקיי. טוב, אני מקווה שאינו שומעים אותנו. אז אני ממשיך. פסקה אחרונה. ותארים
את שש ערי המקלט. זו פסקה מבחינתי שהייתה מאוד מפתיעה. אני במהלך הרבה שנים, אני עד אתמול בשעה 2 בלילה, שזו השעה שפגשתי את האור החיים הזה, איך ישב לי הקונספט, המבנה של ערי המקלט? הקונספט היה מבחינתי כזה, שיש מקום שגרים בו הלוויים, שהם אנשי הרוח, אנשים גדולים, וכשמישהו רוצח בשגגה והסתבך במקום המוסרי, הוא גולה אליהם, הוא מתארח אצלם בעיר, והוא לומד ממעשיהם הטובים, אבל הוא בחוויית אורח, הוא בחוויית גולה, זה לא העיר שלו. אבל האור החיים הופך את התמונה, שימו לב, ותארים את שש ערי המקלט. מכאן משמע, כי השש ערי מקלט הם לגולים ולא ללוויים. ומאמרו בפסוק שאחר זה שאמר כל הערים אשר תיתנו ללוויים, מנחה, כן, נחרים. מזל טוב, משמע שלזכות הלוויים הם גם השישה. ונראה, כי נתכוון הכתוב הזה לתת זכות שווה לישראל הגולים וללוויים, שיד כולם שווה. כלומר, למה נאמר גם עליהם, גם עליהם? לומר, תקשיב, אין פה אורח. זה העיר של כולם בשווה, של הלוי שזה מראש העיר שלו, ושל הגולה, הוא צריך להרגיש שזה העיר שלו, הוא לא בן חסות, הוא לא מקבל שם איזה זה, הוא לא צריך לשלם לא יודע מה, הוא זה שלו. זה שלב ראשון. ובפסוק השני נתן זכות ללוויים, מה למדת שהם של לוויים והם של הגולים, ואין הגולים מעלים שכר. וכן העלו בסוף הגולים לכל הסברות, וסובר אני, שימו לב, חידוש, וסובר אני, שבן לוי נדחה מפני ישראל הגולה עם רבו הרצחנים, והוצריכו לשש הערות, ידחו הלוויים מהם, שהרי הקדים הכתוב זכות לגולים. למה קודם הוזכר שזה שש ערי מקלט ולא לוויים? כדי לומר לך, אם חלילה תהיה סיטואציה של יותר מדי גולים ופחות מדי מקום, אז הלוויים מפנים מקום לגולים. זה קודם כל של הגולים. ואת ההשלכות של זה והמשמעויות של זה ולמה זה ככה וכולי, אני לא הצלחתי להחזיק עדיין בראש, אם מישהו יודע להגיד אני ממש אשמח לשמוע, אבל עצם הנתון הזה הוא מפתיע. הרב, אני לא מבין את מה זה ואין הגולים מעלים שכר. כלומר, לא צריכים לשלם דמי שכירות ללוויים. כן, אני, אוקיי, אז נקדים את השאלה, מה זה אומר הרי הלווים? הרי הלווים, אני מבין שזה הנחלה שלהם, הבתים שם שלהם. הגולה לא גר שם, הוא כאילו, מן הסתם הוא יצטרך לקנות בית או לזכור בית, ובוא נגיד אם זה גולה אופטימי, אז הוא גם לא יקנה בית אלא יזכור בית, כי הוא יבנה על זה שהכהן הגדול ימות ויחזור לבית המקורי שלו, אז כלומר, זה לא מובן כל כך מה הכוונה, כאילו, אז, איך, אז איך לפי, זה יעבוד? לפי איך שהאור החיים מצייר את זה, זה של עמידר, זה של הדיור הציבורי. הדיור הציבורי מאפשר ללווים לחיות שם, אין שם בעל בית וסוחר, כדי שלא יהיו מעמדות וניצולים וכו'. אז יש דיור ציבורי שמיועד לגולים. בסדר, אז כל מי שחופש דיור חלופי, מה? מה אמרת? לא. אוקיי. טוב, מישהו מוסיף לנו רבותינו? האמת שאפשר לשאול על הנושא שקשור, אבל לאו דווקא לפסקה הזאת, כי אני תמיד טעיתי שאומרים שרוצח שגולה, ראש הישיבה גולה איתו. ואני מניח שאם ראש הישיבה גולה, גם פחות או יותר כל הישיבה רוצה לגלות אחרי הרב, וכאילו איך זה עובד, מי משלם פה מחיר, ואיך זה עובד עם כל האוכלוסייה האחרת של כמה ישיבות יש בעיר הזאת, ואיך כל הסיפור הזה... אני לא יודע להגיד לך תשובה, ברמה של מעשי אפלובר. אני מבין, או לפחות כך הבנתי, שמדובר בתלמיד מובהק, כלומר, כשיש מציאות כזאת, כמו רבי ורבי חייא. אז חלילה, אבל הנה, נדלקה נורה צהובה אצל איפה שכתוב יהודית שטיינברג, אז אני מניח שזה קשור לרב יצחק, אז אולי הוא רוצה לחדש לנו, להגיד לנו, הרב שמה, או שיהודית רוצה לחדש לנו? זה אני, אולי זה הכוונה אליי. הרב אנגל, שלום הרב אנגל, הוא פגש לי
איזה מוכשר, מי שרוצה להזמין סדנאות בעץ, רוצה לקנות קרשים לחלות בעץ מדהימים, מדהימים הם דברים כאלה, שידע, צריך לפנות לבן של הרב אנגל. כן, בכבוד. תודה, תודה. אני רוצה ברשותכם לחבר את הקטע האחרון של הגולה לעיר מקלט לתחילת הפרשה של הלא יחלת ברור. הרי אנחנו יודעים שהגמרא אומרת שהאימהות של הכהנים הגדולים היו מביאות מזון לרוצח, במקלט, לרוצח הגולה כדי שלא יתפלל על הבן שלהם, נכון? כן. שומעים? כן? שומעים אותי? כן, כן, לגמרי, כל מילה, אפשר להמשיך, הרב. אז בוא נחשוב על זה, בוא נחשוב על סיטואציה הזאת. הגולה הזה, הוא רוצח בשגגה, יושב בעיר מקלט. הרי נכון, כל בוקר הוא אומר, הלוואי שימות כבר הכהן הגדול הזה. כנראה שבתשע הוא פותח חדשות בשביל שמוע אם זה כבר קרה או לא. אבל האמא של הכהן הגדול הזה, היא גרה, אני יודע, בירושלים, באיזה מקום, היא נוסעה כל יום חמישי, היא הולכת וקונה כל מיני ממתקים, ועניינים ושאלים, היא נוסעת שעות ארוכות לעיר מקלט, מחפשת את הרוצח הזה, ואומרת לו, שמוע, אני אתן לך מה שאתה רוצה, תעשה טוב, אל תגיד הלוואי שהבן שלי ימות. עכשיו אנחנו שואלים את עצמנו, מי פה מתפלל על מי? זה רוצח, שהוא מתפלל על הכהן הגדול. מי זה הכהן הגדול? האמא הזאת יודעת מה שווה הבן שלה, הכהן הגדול הזה בן אדם שבזכותו כולנו חיים. הוא זה שמחפר עליהם עם כיפורית. אז מה אישה הזאת פחדת מהבן אדם הזה? היא הולכת, נוסעת, מביאה לו. מי הוא בכלל שיתפלל עליי, שיגיד לשו? כנראה שזה הכוח של הדיבור. אז התחלנו בהתחלת הפרשה. מילה אחת של בן אדם, מה היא יכולה לעשות? עכשיו, הגמרא מספרת את זה, זה אומר שזה לא אמונות תפילות. כי אם זה אמונות תפילות, הגמרא לא הייתה מספרת את זה בכלל. מה תספר שמה האמות עושות? האמא הזאת היא מספיק אינטליגנטית גם להכיר את הבן שלה וגם לדעת. אלא היא יודעת מה הכוח של מילה, מה הכוח של תפילה. זהו, אנחנו עסוקים בעניין הזה. אלה פלאות, אלה פלאות. תודה רבה הרב, תודה. תודה. שבת שלום. של אמיר קודם. האמת שגם על זה יש לי שאלה, איך זה אמור לעבוד, שבן אדם רוצה להשתחרר את הביתה, אבל הוא קיבל איזה סוכריה, זה טוב, לא משנה, זה כאילו, זה גם לא ממש ברור לי איך הדבר הזה עובד. הרב אנגל, זו שאלה אליך. כן. כן, לפעמים הדברים הקטנים שבחיים הם יוצאים יותר מאשר כל האידיאלים הגדולים, איך תדע מה יכול לשפל בן אדם, הרי אנחנו יודעים הרבה דברים גדולים ודברים קטנים יכולים לעשות לנו כל מיני שינויים. אני חושב שגם... פיתוי קטן, למה? זה בעיה, פיתוי קטן מפיל אנשים גדולים. אני חושב שגם במובן הפשוט, הוא מכיר את האימא, הוא פוגש את האימא של הכהן הגדול, הוא אוהב אותה, הוא רואה כמה היא אכפת לה, הוא לא רוצה שהיא תהיה אימא שכולה, הכי פשוט. הוא לא רוצה בכאבה. ואז עד רבה מתחילים תיקונים של רחמים לעומת הסיפור של רצח בשגגה, נוצרת פה מערכת שלמה נפשית, זה לא רק הממתקים, זה לא ה... אני חושב שהרב משלים לי את ה... הבנתי את התשובה, מה שהרב אמר קודם, הוא הדגיש את החשיבות של הדיבור ומה מילה אחת יכולה לעשות, ברגע שיש קשרים עם האמא, אז כבר איכות הכוונה נפגע, הוא כבר לא בלב שלם רוצה, כאילו זה פחות אפקטיבי, כי הוא פחות רוצה, כאילו נכנס פה גם שיקול של רחמים, ואז הוא מקלל פחות טוב. יפה, תודה, תודה. טוב רבותינו, תודה רבה לכולם, תודה רבה שאתם מסכימים לראות אותי, תודה רבה, תודה לרב אנגל, יש הבדל עצום בין אנגל לאנגל מן, מלאך, תודה רבה, שבת שלום. תודה, שבת שלום.